יו, איזה כיף שבאת, רומי, קודם כל. אני מאוד שמחה שבאתי. קודם כל, מי שיראה את זה ולא מכיר אותך, אז תספרי קצת על עצמך. רומי רביץ, יוצרת תוכן כבר 4 שנים. כן, 4 שנים. ברשתות, וזהו, טיק טוק, אינסטגרם, בגדול, מעלה מה שבא לי, מה שזורם. בקטנה, תהיה צנועה. לא, היא מעודדת אנשים, היא מצחיקה אנשים. אני זוכרת שגם באירוע שנפגשנו, של היוצרי תוכן, אני אמרתי לך שהיו רגעים שאני כאילו, נגיד, היה לי כזה, לא היה לי מצב רוח או משהו, והייתי במיטה וזה, ופתאום אני גולדת, אני רואה אותך, ופתאום כאילו, מ-0 ל-100, נקרעתי מצחוק, וזה כאילו, אל תצטני, שצריך מגיע קרדיט, תקחי את הקרדיט. אני הכי אוהבת שאומרים לי את זה. כי אומרים לי את זה, אומרים לי כאילו בימים קשים, אני פשוט גוללת בטיקטוק שלך, גם אם זה סרטונים שראיתי מיליון פעמים, אני אראה אותם שוב, והם שוב פעם יעלו לי כאילו, ואת יודעת, זה מה זה לא מובן מאליו, כאילו, וזה באמת הדבר שאני הכי אוהבת לשמוע, ואומרים לי את זה הרבה, וזה אחת הסיבות, אגב, שנכנסתי לאחרונה לתחום הטיפול והשיקום. כי אני חושבת יש אולי דווקא את המקום הזה לקחת, כאילו, אם אני ככה עושה טוב באנרגיה שלי, אז אולי לקחת את זה כאילו לידיים, את מבינה, ולעשות עם זה משהו, לא סתם להמשיך לצעוק באוטו. כן, אשכרה. כאילו זה רגע, איך בכלל הגעת לצעוק באוטו? כאילו, מה הביא אותך לזה? תשמעי, אני מצלמת את עצמי מגיל 12, אני חושבת, מאז שהיה ויין. אשכרה. את זוכרת את יו, הוויין כן, שהיה? ויין, אימא'לה, כן, מלא. אז הייתי עושה עם עצמי בחדר כאילו, בגיל ויין, אני לא זוכרת בת כמה הייתי, 13 אולי, 12-13. ותמיד הייתי מצלמת את עצמי, עושה ליפסינק בהסעות לבית ספר כזה, עם אוזניות, את יודעת, שטויות כאלה, באמת. ואז הלכתי בקורונה, אמצע הקורונה כזה, התחלתי קורס של אילוף כלבים בכלל. עשיתי קורס אילוף כלבים, שנה, הוצאתי תעודה של מאלפת כלבים. אמרתי, אני אלך לאלף כלבים. התחלתי לאלף כלבים, לא אהבתי את העבודה בכלל, כי זה לאלף את הבן אדם, לאלף את הכלב. אמרתי, לא בשבילי. אני רוצה לעבוד בעבודה, שאני מתקשרת כמה שפחות, ואני אוהבת לנהוג. אז הלכתי למשלוחים, הגעתי למשלוחים וראיתי שזאת העבודה בשבילי, וכאילו אפס אינטראקציה עם העולם, באמת, רק כאילו החבילה שלך, זורקת לו את זה והלכתי. ואז נהיה לי משעמם. יא בנס. אז התחלתי לצלם את עצמי סתם שר השירים, ואז אתה יודעת, סיטואציות פשוט נכנסו לתוך הפריים, כאילו שמישהו צופר לי בכביש ושתוק וזה וזה, ונגיד לקוחה מעצבנת אותי, אז כאילו למי אני אפרוק? מה, אני אתקשר לחברה? אז אני פורקת למצלמה כבר, את מבינה? ואז כאילו פתאום אני מסתכלת על זה אחר כך בבית, ואני אומרת, יו, האמת שזה נחמד, כאילו. אז אני מעלה לסטורי. ואז כמה חברים ראו את זה באינסטגרם שלי בסטורי. אמרו לי, רומי, התחלת לפתוח טיקטוק. אמרתי, לא, למה שנפתח טיקטוק? אמרו לי, תפתחי. פתחתי, העליתי איזה 5 סרטונים, זה התפוצץ בלילה 2 כאילו. אשכרה. ופשוט המשכתי. אז זה מה שככה בעצם התגלגלו דברים. זה כאילו לא תכננת את זה, פשוט אמרתי, יאללה, אני אזור מה שיהיה. מה אכפת לי? 3 בלילה, אמרתי, אני אעלה סרטונים, תקשיבי, זה היה באיכות הכי מסריחה, בלי כתוביות, בלי עריכה, כלום, הייתי נראית כמוך, פשוט העליתי את זה, as is, כאילו. הייתי מצלמת במצלמה של האינסטגרם, שתביני, בהנדס פרי, כאילו. כן. זה הסרטונים, כמה איכות מסריחה. אבל השתדרית, כאילו, זה לא שעכשיו נעצרת שם שתדעי לך שעד לפני שנה הייתי מצלמת במצלמה של האינסטגרם. דווקא מצלמה טובה לפעמים. יש כאילו איכות שונה. בגלל שהיא גם מגבילה אותי לדקה, אז אני מצליחה לתמצת כמו שצריך, כי אם המצלמה פתוחה, כפה 18 דקות, סרטון, לכי תארכי עכשיו ל-40 שניות. ביי, לא עושה מוחקת את זה. לא משנה. אשכרה, אבל ראיתי שעכשיו את יותר, כאילו פעם נגיד ראיתי סרטונים שלך שאת לא עורכת, כאילו לא שמה כתוביות וזה, והיום את כאילו משקיעה עניינים וזה. היום אני משקיעה, כי היום אני אוהבת לראות את עצמי בעריכה יותר טובה. כאילו זה אחד, אני נהנית אחרי שאני מסיימת את התוצר המוגמר והסרטון עולה, אני רואה אותו בלופים איזה 70 פעם, אני נהנית מהעריכה, אני נהנית מאיך שערכתי אותה, אני נהנית מהדיבור, מאיך שעשיתי את ההתחלה לסוף, והכתוביות, כי גיליתי שיש לי עוקבים חרשים. אשכרה. כן, והם נהנים מהבעות פנים שלי, כי הם לא שומעים. כן. אז הכתוביות, הם מבינים מה קורה, אז אמרתי, אין מצב. היה תקופה שחשבתי להפסיק, אין מצב, אני מפסיקה עם הכתוביות לעולם. גדול. את מאוד תיאטרלית, כאילו את כזה מדברת עם הידיים וזה, זה מאוד מאוד מושך. תודה. זה כאילו, אני חושבת שבאיזשהו מקום זה גם מה שאנשים אוהבים, את הווייב, את האנרגיה, כאילו את לא כזה כמו צנון, היי, נעים מאוד, אני ככה וככה. אני חושבת שאי אפשר לשבת
אפשר לשבת באוטו ולהגיד, וואי, לקוחה, מה זה עצבנה אותי עכשיו? אתם לא מבינים, היא לא ענתה לי. יש כאלה. יש כאלה. לא עובד להם, אבל יש כאלה. סורי. סתם רק לציין את זה פה, לא עובד להם. אבל זה הקטע. אם את קושרת לי את הידיים מאחורי הגב, אני פשוט אתחיל לבכות עד שתשחררי. אני לא יכולה. את רואה, אני אומרת מילים שאפילו אין מה לעשות עם הידיים, ואני אעשה משהו עם הידיים. כן. ואני חושבת שיש שתי חוקים קטנים בדיבור מול מצלמה שתופס את הצופה, שזה להסתכל בעיניים, כאילו פשוט להסתכל למצלמה, ולדבר עם הידיים. זה שתי דברים, זה מאוד מאוד כריזמטי. לדבר עם הידיים ולהסתכל כאילו בעיניים. כן, זה מה שאתה צופה. כן, אחר כך כבר נכנס עניין הכושר ביטוי, ואתה יודע, את כל השפה שבחרת לדבר, טונציה וכל הדבר הזה. מבט ודיבור עם הידיים, זה כאילו הדבר ש... זה משהו שלמדת, או שאת כאילו כזה מ-day one שאת כבר פה אז? זה ככה אני מדברת. וואלה. כן, נגיד אפילו בנהיגה, אם את נוסעת איתי באוטו, אז אני אדבר איתך ככה. עכשיו זה מסוכן. פתאום רגע, חכי שתשוקי, את שומעת רגע כאילו? אני לא יכולה. אם אנחנו בנסיעה עכשיו של שעתיים בכיף שלנו, כאילו, כן, אני אסתכל על הכביש, אבל אני אזרוק לך מבטים. אני לא יכולה לדבר איתך בלי לראות את התגובה שלך. לא, מהמראה, אבל כאילו, שומע, אם מסתובבת מאחורי כפרה, את מתנשקת עם הבן אדם ממולה. זה פלרטטני. אתם יכולים להבין אותי. באמת, אם אני מסתכלת על המראה, כאילו, ויש כאן, זה כזה. זה כזה. כן, זה... אז לא. פחות. איזה קטע. מה, את חושבת שכאילו, זה משהו שחשוב לבן אדם שהוא ברשת, ליוצרי תוכן בכלל הדברים האלה? כאילו, לא לכולם יש את זה, תקשיבי, לא כולם עכשיו באים כריזמה וביטחון כאילו, הרוב לא, במיוחד כאילו נשים וזה, כאילו מהתחום. נכון. מה שאני עושה, מה שלי עוזר לפעמים, כי עם כמה שאני אוהבת לדבר למצלמה ועם כמה שיש לי את זה, לפעמים אני רוצה לצלם סרטון ואני נתקעת. כאילו, יש לי מה להגיד, אני יודעת מה אני רוצה להגיד, אבל קשה לי להיפתח בהתחלה. אז אני פשוט, מבחינתי אני אומרת, פשוט תתחילי לדבר, להתחיל סתם לזרוק שטויות, וואי, אישית, אני צריכה לשתף קלים, אני צריכה לעשות כזה. ואז אני מכניסה את עצמי לזום שלי, המצלמה פועלת, ואז אני נזכרת במה אני רוצה לדבר. אני אישית גם מאוד אמוציונלית, אז כאילו, אם הנושא מעצבן אותי, אני אזכר בו והוא יעצבן אותי שוב. אתה מבינה? אז אני נזכרת, ואז זה מעצבן אותי, ואז אני מדברת על זה. כאילו, לוקח לי זמן, יש איזה סרטון שהעליתי לא מזמן, שהתעצבנתי על כל מיני פלסטינים שעושים רייב במסגד, כאילו, עם אלכוהול וזה. בהתחלה לקח לי זמן להיפתח. כשהסרטון היה על 4.5 דקות, אמרתי, טוב, יש משהו שממש מעצבן אותי. כי הייתי צריכה רגע להשתחרר. כאילו, כי פתאום שמתי לב שאני מגמגמת ואני שוכחת מה אני רוצה להגיד. אז אמרתי, טוב, פשוט בלה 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 בלה. וזה עוזר. שהמצלמה דלוקה, לתת לה לרוץ, לדבר, לשלשל מהפה רגע, ללכת להשתין, לחזור מבחינתי. אז כאילו זה משהו משתחרר. את לא פוחדת, אבל לפעמים, כאילו לא עובר לך המחשבה של, רגע, וואי, אם אני אדבר על זה, כאילו יש מצב יקטלו אותי עכשיו? שיקטלו? לא מדאיג אותך. תשמעי, זה תלוי, זה לא שאני באה ואומרת, נגיד, משהו כאילו שלא אומרים, כאילו, את מבינה? לא, מה זה שלא אומרים? כאילו, שמי, אני אגיד לך, אנשים מאוד ביקורתיים ברשתות, כאילו, עכשיו את תבואי ותגידי, זה נגיד נושא שהוא כבר כאילו פוליטיקה וזה, זה יכול להיות מאוד רגיש כל הפלסטינים וזה, ואנשים כאילו פה ספציפית אולי זה יכול דווקא לבוא לטובתך, אבל יש דברים שכאילו, וואלה, אם יש מצב אני אדבר על זה עכשיו, יש מצב כאילו זה הייט של החיים. אני אגיד לך מה, יש נושאים שאני מסננת, שאני יודעת שאני אקבל עליהם הייט, והייט אפילו די מוצדק. זה דברים יש דברים שלפעמים מעצבנים אותנו, אבל זה לא פוליטיקלי קורקט להגיד אותם. את זה אני משאירה אצלי. עניין הפלסטינים, אני שונאת להיכנס לפוליטיקה. שונאת. אבל ההייט שהגיע אליי לתגובות, זה גם ככה אנשים שמבחינתי, אני לא סובלת, כאילו, אתה מבינה? אז לא אכפת לי. לא אכפת לי. לכו. בואי, כאילו, דיברתי על זה שאין דבר כזה פלסטין, ואז באו תגובות, הייט על זה. אוקיי. את מבינה? כן, פחות רלוונטי. יאללה. עכשיו, בגלל שיש יותר מדי אנשים גם, שהם בדעה שלי, אני יודעת שזו דעה פופולרית. כן, אבל לא כולם יגידו. יצאו עליהם לבד, לא הייתי צריכה אפילו לריב בתגובות. את מבינה? היו פשוט ריבים בתגובות. היו איתך בזה. כן, עד עכשיו יש ריב על הריל הזה. אני מדברת עליו התראות כל הזמן, כאילו, על תגובות על הזה. אז אני אומרת דעות שהן בדרך כלל פופולריות. אם יש לי דעה לא פופולרית, אני אגיד אותה, אבל אני אשים לב איזה דעה לא פופולרית אני בוחרת להגיד. כאילו, את מבינה מה אני אומרת? כן. נגיד, הקטע הזה, עשיתי סרטון שנמאס לי שנכנסים לתוך התחתונים. כן. מהרגע שנכנסתי לרשתות, את לסבית, את לא לסבית, את ביסקסואלית, את גבר בכלל, מה את, מי את?
ולא עניתי על זה, כי זה לא שלכם, מה אני עושה בחדרי המיטות שלי. כן, זה נותן לאנשים לגיטימציה. כשאתה נהיה מוכר ברשת, אז כאילו זה נהיה לגיטימציה של, רגע, יש לך בן זוג, יש לך בת זוג, יש לך זה, כמה כסף את עושה, איפה את גרה, איפה את זה, מה כן, כאילו, זה ממש אנשים כאילו, טוב, כבר התוכן שלא מעניין אותי, בא לי את החיים האמיתי, כאילו, בא לי האח הגדול, כאילו, כזה. נגיד, או שהתוכן שלה מאוד מעניין אותי ואני רוצה לדעת יותר על הבחורה. בדיוק, כן. עכשיו, גם המון סלבס נתנו לזה את האוקיי. אני ושלמה שומרים נידה, מה אכפת לי? אם אתם שוכבים במחזור שלכם או לא, כאילו, זה לא שלי. ואז זה נותן לגיטימציה לאנשים לשאול, כי תגיד, כולם אומרים הרי מה הם עושים בחדרי המיטות שלהם. אז לא אמרתי, אחרי 4 שנים אמרתי, חלאס, אני מפוצצת את זה. ואז שם גם הגעתי לנקודה עם עצמי, לא אכפת לי איזה היית אני אקבל, אני לא יכולה לקבל תגובות כאלה יותר, אין לי כוח, אני לא יכולה לראות את זה יותר, את לסבית, אני עושה שאלות תשובות, 20% מהשאלות תשובות זה אם אני לסבית, ונמאס לי. אז אמרתי, אני עושה את הסרטון הזה, מי שלא מתאים, שילך. אשכרה. זה כאילו, זה היה הקש ששבר את גב הגמל, כאילו השאלה הזאתי, שכאילו, ממי את יוצאת, מה את עושה את זה, כאילו זה היה... כן, אחרי כאילו 4 שנים ברשת, אני ובר נהיינו ביחד. אוקיי. ברגע שאני ובר נהיינו ביחד, קיבלתי המון הודעות מבנות של, מה, זה לא הגיוני, שברת לי את הלב, אז את ביסקסואלית בטח אם את איתו, כי אין מצב... תמצאו מה להגיד, תמיד תמצאו מה להגיד. אין מצב שאת לא מפנגרת בנות, כאילו. וזה עצבן אותי. זה כבר הגיע, כאילו, ואז אני זוכרת משהו שממש עבר לי את הכלים, כאילו זה עצבן אותי, גם שאני ובר כבר ביחד, אני תשחררו, הנה אני בזוגיות, קיבלתם גם את התשובה שלכם. כן. מישהי העליתי תמונה עם חליפת ספורט, יצאתי כזה לעשות ספורט, ואז היא מגיבה לי, עכשיו את בטוח לא לסבית. ואז אמרתי, כאן חברים, זה נגמר. אני הולכת אתכם עכשיו בסרטון, וזהו, ופה זה נגמר. כאילו, ואז ממש עשיתי את הסרטון הזה שנשבר לי לחלוטין, ובאמת הפסקתי לקבל אותם כאלה, אז אני ממש מבסוטה. וואי, זה טוב. כן, וגם אם ירדו כמה עוקבים, לא אכפת לי, זה גם ככה עוקבים שהצבנו אותי, ביי. אבל את יודעת משהו, הרבה, כאילו, יוצרי תוכן וזה, מי שמתפרנס מזה, מי שרוצה להיות בתוך העולם הזה, סבבה, אז קצת תשאלו אותו על החיים הפרטיים, קצת פה, קצת שם, אבל להתמודד עם ביקורת זה קשה, לא כל אחד יכול. ברור שזה קשה, גם לי קשה להתמודד עם ביקורת מאוד. אבל זה לא נראה, את לא מראה את זה. אני אומרת לך בתור צופה מהצד, כאילו, אם לא הייתי רואה, נגיד, עכשיו את הסטורים שלך, או מה שדיברת באירוע של היוצרי תוכן, הייתי אומרת, כאילו, מה? שמי, הפתעת אותי ברמות, ואני בטוחה שגם אנשים, או רבים כמוני הופתעו, כי את מראה שאת כאילו ביטחון, ואת קריזמה, ואת בטוב, ואת סבבה. אבל וואלה, כאילו, מבקרים אותך, וזה נראה שאת לא שמה כאילו פס על אף אחד, כאילו, קוסומו שהתפוצץ העולם. כי זה תלוי איזה ביקורות. נגיד, סתם, יש את התגובות האלה ששמו גם וואי, סליחה, זה נתפס לי במיקרופון. אוקיי. יש את התגובות ששמו בעריכה של הסרטון של ג'ומה. כן, הייתי. סיין עלייך, יא טמבלית לסבית. אני לא טמבלית ואני לא לסבית, אז לא אכפת לי. אומרים שאני ילדה מטומטמת. אני לא ילדה ואני לא מטומטמת, אז לא אכפת לי. כי אתה יודע שזה לא נכון, אז כאילו את לא... כן, כאילו זה לא נכון. היו דברים שהיו נוגעים לי. נגיד, יש את האנשים המאוד חצופים, שבאים עליי על הנקודות שאני מדברת עליהן שקשה לי. כמו? כששיתפתי בסטורי לפני כמה חודשים שאני מובטלת, שזה עושה לי רע, שהבנתי שהמשלוחים הם לא בשבילי ואני בנקודת תפנית ואני לא יודעת מה לעשות. אז אמרתי שקשה לי עם זה ואני חסרת ביטחון כרגע, כי אני גם לא עובדת וגם אין לי דירה וכזה, אני מרגישה שאין לי כלום. ואז אחרי איזה 1-3 חודשים, דיברתי על משהו שמישהו לא הסכים איתי עליו, ואז הוא כתב, לכי תעבדי כבר, היא מובטלת חסרת כלום, יא לוזרית, יא שום דבר, כי... וואי, הסתכלתי על זה. אמרתי, וואו, זה כאילו רמות חדשות גם של ירידה לזה. קיללתי אותו ממש, זה עזר לי רצח, ממש קיללתי אותו. בקלה. כן, יצאתי עליו וחסמתי אותו. ואז באתי לבר, ולאמא שלי גם. ואמרתי, כאילו, וואי, קשה לי עם זה, כאילו, זה צובט לי. ואז אני מדברת איתם, פורקת להם ובוכה להם, וזה עובר. כאילו, זה כן תופס אותי, ואני לפעמים מדברת על זה בסטורי, ולפעמים אני לא מדברת על זה בסטורי, אבל זה משהו שכן תופס אותי, כאילו, ומי שיגיד שביקורות לא תופסות אותו בכלל, ואף פעם לא תופסו אותו, שקרן. כן. שקרן, או שהוא נרקיסיסט בטירוף, כאילו, באמת. אין לי בעיה, תגיבו כמה שאתם רוצים, אני נרקיסיסט, סתם. כן, יש אנשים שפשוט כל כך נרקיסיסטים שכאילו, אין דבר כזה פרסום רע, כן, בולשיט, חיים שלי, בן אדם לא יתחבר, הוא מדבר איך לא יפה, וזה יכול לגעת.
אבל מה שלי עוזר, כמו שאמרתי באירוע של ג'ומא, אני נושכת חזרה. אתה תנבח עליי, אני אנשך אותך. כן, אבל את לא חושבת שזה כזה, כאילו, חבל על האנרגיה, יאללה, כאילו, לא. שמי פה כזה, כאילו, לא. זה נקסט, כזה. אני שונאת שאומרים לי את זה, כן? חבל על האנרגיה. כי האנרגיה שלי, או שהיא תלך להיעלבות, וזה יתפוס אותי כל היום והאנרגיה שלי תדעך, או שאני אקדיש את כל האנרגיה הזאת, שגם ככה תדעך, אני אקח את האנרגיה הזאת ואני אצא עליו, ואז יגרום לי להרגיש הרבה יותר טוב. לי אישית, כן? אני לא אומר לכל אחד. כל מי שמקלל ויוצא לאנשים זה גורם לו אוטומטית להרגיש יותר טוב, אבל לי זה גורם להרגיש טוב. כן. את מבינה? כי אני אישית, גם אם זה לא כללות, גם אם אני פשוט יוצאת עליו חזרה, כאילו, מי אתה בכלל? יא מושתן נגיד. זה עושה לי טוב, אז לקחתי את האנרגיה הזאת לכאילו... bad as girl כאילו גם. לקחתי את זה אני אנשך אתכם. אני פשוט אנשך אתכם, אני גם אומרת את זה בסטורי. כן. אני אנשך. אשכרה. כן. זה מעניין, זה קטע, כי הרבה אומרים כזה, נגיד אם מישהו אומר לי איזה משהו שאני לא אוהבת ברשתות או בכללי, וזה משהו קשור לעשייה, לעבודה וזה, כאילו אומרים לי כזה, תדעת, יאללה, תשחררי, חבל על האנרגיה, חבל על הבריאות, חבל על הזה, אבל בא לי לקלל את האימא שלו, בא לי לתת לו שתי סתירות לפעמים, כאילו. ועכשיו, את יודעת, אנחנו נשים, יש לנו מצבי רוח לכאן או לכאן, אז כאילו יש ימים שבא לך לתת שתי סתירות לבן אדם, לא בא לך, כאילו. ברור. אז כאילו... אני גם שונאת שאומרים לי, עזבי, האנרגיה הזאת לא שווה את זה. זה כמו שעכשיו מישהי עוברת פרידה, מישהו נפרד ממנה. אני אגיד לה, וואי, ממי, אל תבכי עליו, הוא לא שווה את זה. אולי בשבילה הוא שווה את זה, כלבה. מה את יודעת? כאילו, כואב לה עכשיו. עברנו ביחד. ומגיע לה לפרוק את זה. עכשיו מישהו כתב לי משהו לא נעים, וזה פוגע בי, ומגיע לי רגע להתרכז בזה, להגיד, אאוץ', מלך, כואב, למה אתה מדבר אליי ככה? ואז אני אגיב לו חזרה, כאילו, מי אתה בכלל? מה אתה מדבר אליי ככה? מה אתה רוצה ממני? כאילו, אני מדברת. תגידי, כן. ואז אם אני רואה שהוא ממשיך בלופ, אני טוב, די, אין לי כוח. אני פשוט יוצאת מהשיחה, ואני הולכת לאנשים שיש לי בחיים, הולכת לבר, הולכת לאמא, ואני אגיד, וואי, כאילו, זה נגע לי. למה זה כל כך נגע לי? אז אנחנו נכנסים גם לרבדים, וזה כבר הכיף שלי, כאילו, של... זה נכנסת לעומק של הטיפול הזה. כאילו, של איפה זה נגע לי, אני אשתף. וואי, זה הדוגמה הכי טובה. עשיתי קמפיין לפני שנה פלוס, לגלידה, טבעונית. כל כך התרגשתי לעשות את הקמפיין הזה, אמרו לי, תקשיבי, זה עולה באינסטגרם, ריל כאילו בקולאב, ובפייסבוק קידום בדארק לחודש, כאילו, שירוץ בספונסר. אמרתי, סלמתק. העליתי לאינסטגרם, קיבלתי אחלה תגובות, נורא אהבתי את הסרטון, נורא אהבתי מה שיצא ממנו, כאילו העריכה שלו וזה. התגובות באינסטגרם היו אחלה, ואז מישהו תייג אותי בקידום בפייסבוק, אחרי כמה ימים, ואני נכנסת, הסרטון התפוצץ בקידום הממומן, ואני רואה תגובות נוראיות. כולן, כל התגובות רעות. עכשיו אני גוללת. פאקינג קמפיין? אני מסתכלת, וואו, מה זה? תקשיב. אימא'לה, איזה וונאבי, איזה ילדה מושפעת, איזה מושתנת, שיפטרו את המנהל סושיאל, מי נתן לה לעשות את הקמפיין הזה, מה זה, חרא של סרטון, חרא של פרסומת, חרא של... אני מסתכלת ואני אומרת, יואו. אז דבר ראשון, פתחתי מצלמה, דיברתי בקלוז פרנדס. אמרתי בקלוז פרנדס, כאילו, אאוץ', זה כואב. דבר ראשון, אני מנכיחה את זה שהביקורת פגעה בי. כאילו, אנשים שבאים ואומרים, עזבי, חיים שלי, האנרגיה לא שווה את זה. אנחנו כבני אדם רוצים להצטייר טוב בחוץ. אז אם אני אבוא ואני אגיד, עזבי, האנרגיה לא שווה את זה, אז אני אצא יותר בוגרת, כביכול. כן. ואם אנחנו אנשים חכמים, אנחנו יודעים שכאילו... זה לא... לכי, תחפשי כאילו, מטומטמת, זה לא... אין דבר כזה, האנרגיה לא שווה את זה. כן. אם הרגש קיים, הרגש נכון. אז אני קודם כל מנכיחה את זה, ואני אומרת, אאוץ', שזה פוגע, כן. כאילו זה לא נעים. לתת לזה להיות. כן. להנכיח את זה, לדבר את זה החוצה, של זה פגע בי עכשיו. ואז התקשרתי לאמא שלי. אמרתי, האמא, אני מתייגת אותך בפרסומת שעשיתי, את חייבת לראות את התגובות, כאילו זה ממש קשה לי. אז תייגתי אותה, ואז היא אומרת לי, יואו, מאמי שלי, איזה טובה את. אז אמרתי, מה, אתה מדברת על הסרטון, אני אומרת לך על התגובות? היא אומרת לי, כן, בגלל התגובות. תראי כמה אנשים כאילו... מכירים אותך עכשיו? כן, תראי. היא אומרת לי... קהלים, יש לך כזה, על הצד החיובי. נאבדה לי הנקודה. הנקודה היא, אנחנו משפחה של תיאטרון. אומרים ששחקן הוא טוב, כל עוד הוא מעורר בך משהו. אמת. עוררתי משהו אצלנו, גם אם הם לא התחברו, עשיתי משהו. את מבינה? זה לא... אם היה 0 תגובות, זה אולי היה קצת יותר מעליב, כאילו. אמא שלי אמרה לי את זה. כאילו, עדיף לך שיהיה כמה תגובות רעות, מאשר 0 תגובות, כי את עוררת משהו אצל אנשים. כן, נגעת להם בנקודה. בול. נגעת להם בנקודה. עמית מהספור עד היום מקבל הודעות שהוא מניאק.
הוא שחקן מעולה, הוא עורר משהו. ואני גם, אני יוצרת תוכן מעולה, ועוררתי משהו. אשכרה, כן. וואי, אני זוכרת, למדתי משחק, ואני זוכרת שהמורה שלי אמר לי, תקשיבי, לא משנה איזה תפקיד תעשי בחיים, אם את לא מעוררת בבן אדם רגש, שיחקת את זה לא טוב. בול. נגיד עכשיו את רואה את הבן אדם הרשע בסרט, אם את לא חושבת שהוא רשע ובא לך לקלל אותו ולפרק אותו מכות בגלל מה שהוא עושה, זה אומר שהוא לא שיחק טוב. בול. אני ובר עכשיו רואים שיימלס. אוקיי. פרנק, האבא, מביא לי את העצבים. אני רק רואה את הפרצוף האלכוהוליסט שלו, ואני באה לשבור טלוויזיה. ואז אני אומרת, בוא'נה, איזה שחקן מטורף. אוקיי. אותו דבר לגבי יוצרי תוכן. אני לא אומרת עכשיו לעשות דמגוגיה ומניפולציה זולה בשתי שקל, כמו המאיה כזה עם השלטי חוצות, כי ברור שזה יערר פרובוקציה, אבל זה לא אתה מעניין. כן. זה לא הוא שמעורר בי משהו, כאילו הוא מעורר בי עצבים, אבל זה הקמפיין שהוא החליט לעשות. את מבינה מה אני אומרת? כן. אם אני עכשיו כיוצרת תוכן, גם אם אני אדבר על במבה וביסלי, אני אעורר משהו אצל אנשים, עם הטונציה שלי, עם הטון דיבור שלי, עם הידיים שלי, עם המבטים שלי, עם הזה, אני יוצרת תוכן קטלנית. זה הקטע, זה לעורר משהו, לא בעזרת מניפולציה, זולה פרובוקציה ודמגוגיה. זה כאילו הקטע. יש כאלה הרבה. יותר מדי. יותר מדי. קצת יותר מדי. פעם קיבלת איזשהו קמפיין שכאילו אמרת, לא, אני לא מסכימה עם זה? יותר קמפיינים ממה שכן לקחתי. באמת? כן. דבר ראשון, אני טבעונית. בגלל שאני טבעונית, אז שום דבר חלבי עם ביצים, בשרי, דבש, דגים, אני לא לוקחת. בגלל שאני טבעונית, גם תכשירים שנוסו על בעלי חיים, כמו סבון של הוואי, נוסה על בעלי חיים, פינוק, נוסה על בעלי חיים. כיף, לא נוסה, כיף לקחתי, עשיתי קמפיין לפני כמה חודשים. ואני קצת מגזימה עם זה, עם הלהגיד לא. אני לא אוהבת סוכריות מנטה, סבבה? אני לא סובלת, אני חושבת שזה... ואז הסוכן שלי אמר לי, רומי, יש קמפיין לסוכריות מנטה, מה אכפת לך? תעשי טיקטוק. אמרתי לו, אני לא אוהבת. עושה לי, רומי, מה יש לך? קחי את הקמפיין. אני אומרת לו, לא, אני לא אוהבת, אבל... היא לקחה את זה שלב אחד קדימה. ממש. ואז הוא אומר לי, תקשיבי, יצא סרט אימה חדש, לכי תעשי. אמרתי לו, אני לא אוהבת סרט אימה, רון, אין לי כוח. עושה לי, תגידי, בא לי, סתלבט, לכי תעשי פעימת סטורי, כאילו, מה אכפת לך? אני אומרת לו, רון, אני לא אוהבת סרט אימה, אבל מה, אני אשקר? את מבינה, זה ברמה כזאת, אני גם מסתכלת על הקהל שלי, ואני אומרת, הם חכמים. הם חכמים מאוד, הם זוכרים דברים, הם זוכרים מה אני לא אוהבת לאכול, מה אני כן אוהבת לאכול, הם זוכרים. אני לא אזלזל בהם. אני בעצמי קהל, אני לא רוצה שיזלזלו בי. אני מסתכלת על משפיענית אחרת. אם היא תדבר עכשיו בסטורי ותגיד, יואו, אני שונאת משקאות אנרגיה, ואז תעשה לי קמפיין למשקי אנרגיה, אני תגיד, בא לי, סתלבט, זה מכוער של החיים, מהלך מסריח. אז לא אמרתי אף פעם שאני לא אוהבת סוכריות מנטה או לא אוהבת סרטי אימה, אבל אני בתחושה שלך, כאילו אמרת... לא רוצה. היום בדיעבד, אם אני צריכה את הכסף, אולי, לכי תדעי. כן. אבל בגדול, אני לא יכולה. אני לא יכולה. גם הציעו לי קמפיין לחברה שעשו עליה חרם לפני כמה זמן. וזה היה בשיא החרם. אשכרה. אמרתי לא, והציעו לי הרבה כסף. אבל אמרתי, אני העם. אם העם עושה חרם, כאילו, אמרתי את זה בסטורי לפני כמה זמן. אנחנו עוקבים אחרי משפיענים כי זה אנשים שמעניינים אותנו. זה אחד מאיתנו, הם אחד מן השורה, שמעניין אותנו היום-יום שלו, אז אנחנו מסתכלים וצופים ביום-יום שלו. אם הוא מחליט לפרסם משהו, שיתכתב עם העקרונות שלו, כי זה מזלזל בי בסוף. אני צופה בך, אני צופה הדוק, אתה מעניין אותי, אני יודע מה אתה אוהב ומה אתה לא אוהב. כן. אל תזלזל בי. כאילו ברגע שנייה, הייתה איזו עליית מדרגה כזאת, כאילו של... מה יש לכם? אתם חלק מהעם, תהיו העם כאילו. זה כל הקטע של משפיענים, זה למה זה מוכר. כי זה אחד מאיתנו. זה מרגיש אבל שהיום כל המשפיענים עושים את זה בשביל הכסף, אני אומרת לך את האמת. ואני מסכימה, ואני מאוד אוהבת את מה שאת אומרת, כי לא הרבה עכשיו יבואו ויגידו לא לקמפיין או לא לעבודה, כי הם לא מאמינים במוצר, או כי הם לא מאמינים בזה, כי יבואו, מציעים להם כסף, אז כאילו, תקשיבי, היום הכסף מדבר, אין מה לעשות. אני חייבת להגיד שיש המון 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 יוצרי תוכן שלא ככה, המון יוצרי תוכן שעושים תוכן בשביל הכיף, שהם טובים ביצירת תוכן, שהם לוקחים קמפיינים שהם אוהבים, מאמינים בהם, ובגלל זה הקריאייטיב הוא, טוב, הוא מעולה. אז כן אני רוצה לשים בצד שזה לא כל היוצרי תוכן. לא כולם. לא כולם, אבל הרוב. אפשר להגיד שכמעט הרוב. המוכרים נגיד, מביניהם. המפלצות. כן. כן. עושים את זה בשביל הכסף, עושים את זה בשביל הפרסום. יודעת, אמרו לי, אין דבר כזה פרסום רע. גם אם כאילו קוטלים אותך. יש דבר כזה פרסום רע. בטח שיש דבר כזה פרסום רע. בולשיט. אם יש לך ביקורת, אבל אנשים מכירים אותך, אז מה? אנשים מכירים, אבל זה פרסום שהוא רע, שהוא שלילי. לבנת. אבל זה פרסום לכל דבר. פרסום לכל דבר, פרסום רע. למה פרסום רע לדעתך?
כי אנשים לא סובלים אותך. לא, אבל קונים מהם, הולכים אליהם. עדיין, זה פרסום רע. פרסום רע אולי יכול להניב לך פירות, הוא עדיין כן. פרסום רע. כן. הוא פרסום רע. נגיד, סתם דוגמה, אני יודעת שמתן, נגיד, לא יודעת, אם נגיד מתן או לבנת מפרסמים אחד על השני, אז כאילו הבן אדם השני מתעניינים בו ורוצים לראות, וכאילו, זה כן נותן פרסום אחד לשני, מבינה מה אני אומרת? בגלל שהם זוג, נגיד כן. סתם, את מכירה את לבנת, אני מכירה את מתן, אז הוא פתאום מתייג אותה, אז אני רוצה לראות מי זאת. או שאת רואה אותה ומתייגת אותו, אני רוצה לראות מי זה, מעניין, מה הוא עושה. כאילו, כן הם נותנים פרסום אחד לשני, לא משנה על מה הם מדברים, שכירים, זה לא משנה. זה עדיין פרסום רע. פרסום רע יכול להניב פירות, הוא עדיין פרסום רע. הבנת? כן. טוב, זה תלוי כבר בעיני המתבונן וזה. אני לא יכולה להגיד שזה פרסום טוב, סליחה. זה פרסום, פרסום. שהיא אומרת שהן משפיעניות מצילות יותר חיים מאשר רופאים. זה מוגזם, כן, זה מוגזם. היא התפרסמה בטירוף. כן, זה זה פרסום שהוא רע. אם את רואה בן אדם ברשת, ואת פוגשת אותו בחיים האמיתיים, וזה כאילו שמיים בארץ. היא כזה, מה, זאת את כאילו? כן. מה ראיתי פה עכשיו? את מדברת ככה באמת? כאילו, הייתי בהלם, ראיתי בן אדם אחר לגמרי, בן אדם טוב, כאילו חמוד כן. כזה. היא פשוט יודעת שפרובוקציה מעוררת פרסום. כאילו פרובוקציה כן, מביאה זהו, צפיות. תלוי. לאו דווקא היא, בכללי, כאילו, אני ראיתי באופן אישי עוד הרבה חבר'ה מהנישה הזאת, כן. ואמרתי, כאילו, מה אתם מראים באינטרנט, ומה אני רואה מול הפנים שכאילו, כן. אתה מדבר ככה? כאילו, ראיתי הרבה... יש לי חברה טובה שהיא גם יוצרת תוכן, קוראים לה שובל קרן, היא מדהימה, היא מביאה תוכן לשולחן, קריאייטיבים, היא קופרייטרית גאונה. והיא דיברה על הקמפיין ההוא של המאמן כושר עם השלטי חוצות. כן. והיא אמרה דבר נכון, היא אומרת, פרובוקציה זה פרסום לעצלנים. לעצלנים, כי אתה יכול לשבת ולהביא קריאייטיב מפוצץ, כאילו, אחד המטורפים שלא חשבו עליו לפני, שנון שבא לי מכל פיני פינות. ואז אמרת, למה שאני אעבוד קשה? אני רוצה הרבה צפיות, אני פשוט אגיד דבר שלא אומרים. להיות שמן, זו בחירה, ואז תראי כמה, כאילו, חשיפה הוא קיבל. כן. זה כמו ההוא עם הארוחת הוא בוקר. עצלן. אל תאכלו ארוחת בוקר, היה גם עוד איזשהו מאמן כושר שעשה את זה. אולי. זה עצלנות, זה עצלנות, וזה חוסר רגישות, וזה הכל ביחד. פרובוקציה זה פשוט פרסום עצלני. אז אני יכולה להגיד שהם עצלנים, אתם עצלנים בעיניי, שאתם מעוררים פרובוקציות בשביל צפיות, אתם יכולים לשבת ולחשוב על קריאיטיב כמו שצריך. אני אגיד לך מה אני אוהבת ביוצרים בך נגיד, גם הפתעת אותי כאילו בדיבור שלך, במה שאת אומרת, בדעות שלך, שלא תמיד רואים, כאילו אולי בסטורי וזה, אבל אפשר לפספס את זה. את גם מאוד כנה, את כאילו באה ואת אומרת את האמת שלך בלי פילטרים, ואם את נפגעת, את נפגעת, וכאילו מבחינתי, ואני חושבת שרבים יזדהו עם זה, את ההוכחה שאפשר להצליח בלי פרובוקציה, ובלי כל מיני בולשיט, ובלי פרסום רע, ובלי שלטי חוצות, בלי להגיד לבן אדם אתה שומן, אתה רזה, אתה מכוער, אתה ככה, ואתה חכם, ואתה סתום, ואתה כאילו, כן. ליטרלי כזה. את מהבודדים שאני מכירה. יש בי תכונה שאני מאוד מאוד נהנית ממנה, וזה כושר ביטוי. אני יודעת להתבטא טוב. כן. כאילו, אני אוהבת את זה, וכשמשהו מעצבן אותי, אני יודעת להתבטא טוב. ואם אני לא כנה, אני לא מתבטא טוב. הבנת? כן. את מרגישה כאילו עם עצמך שאת לא כנה וזה? כאילו, אני לא מצליחה לדבר. אני מתחילה לגמגם. וואי, זה נשמע פלצני ברמות. אם אני לא אמיתית, אני פשוט משהו לא עובד. אבל זה לא נכון, באמת. באמת. אם אני לא כנה עם עצמי, אם אני אומרת משהו שהוא שקר, אני יכולה להגיד אותו, כן? כולנו יודעים שקר. כן. אני לא יודעת, אבל אני לא אצליח להתבטאות, אני לא אצליח להתנסח כמו שרומי באמת מתנסחת. חוץ מזה, אני פעם קיבלתי משפט, אני חבר ממש טוב שלי. הוא אמר לי, אני והאקס נפרדנו, אמרתי לו, וואי, הוא ילכלך עליי עכשיו עם כל החברים שלו, אני לא רוצה לאבד את חברים שלו. הוא אומר לי, רומי, אם הוא מלכלך עלייך עם אנשים, מי שיחזור אלייך, מי שיבוא אלייך זה חבר אמיתי, ומי שלא, זה סינון קטלני לחיים שלך. סינון מושלם. אז אם אני מדברת בכנות, ויהיו אנשים שלא יתחברו, זה בדיוק האנשים שרציתי לסנן. זה בדיוק האנשים שרציתי לסנן, כי זאת אני. כאילו, אני לא התחלתי ליצור תוכן בשביל פרסום, אני התחלתי ליצור תוכן כי זאת באמת אני. כי היו לי סרטונים בגלריה שאמרתי, למה לא לשתף עם עוד אנשים? הצחקתי את עצמי, למה שאני לא אצחיק עוד אנשים? הגיעו קמפיינים, הגיע כסף, אני אומרת, יואו, איזה ברכה, איזה כיף. בגדול, אני שמה את עצמי פה על השולחן. וזה כל הקטע, אני לא התחלתי עם זה כדי...
את מבינה? לא עכשיו בשביל הפרסום, לא, בשביל זה... אני רוצה להיות מפורסמת. אני אוהבת את הפרסום ואני נהנית ממנו מאוד מאוד מאוד. כן. אבל אני לא אעשה פרובוקציות בשקל כדי להיות מפורסמת, כי אני לא עצלנית. עצלני, הלכת על זה חזק. יפה, בסוף הם ילמדו ממך משהו. הלוואי. אוקיי, עכשיו אני רוצה עוד משהו, בוא נראה יש לנו מה. השאלה הפינאלי של הסוף, מה שלא סיפרתי לך, כי דיברנו גם בחוץ לזה, אבל אמרתי, אני אגיד לה. מה היית אומרת לרומי הקטנה שהייתה צריכה לשמוע? אם זה ביצירת תוכן, על החיים, על האנשים, על הסביבה, על הכסף, לא יודעת מה. משהו אחד שהיית אומרת לה. משהו אחד שהייתי אומרת לרומי הקטנה. או למישהי שמסתכלת עלייך בהרצה ורוצה להיות כמוך. וואו, שאלה טובה, התקלתי אותה. שאלה טובה. כששואלים אותי את זה, אני אף פעם לא יודעת מה לענות, כאילו... אז עכשיו הגיע הזמן לענות. אצלי תענה. אני יש לי רק שאלות עומק. בדרך כלל. לרוב. כאילו בא לי להגיד, you do you. פשוט, כאילו, אם אני עכשיו באה לרומי בת 15, אני אגיד לה, את תראי, תנסי להיות מי שאת לא, תנסי להתלבש כמו שאת לא אוהבת, תנסי לדבר כמו שאת לא, את תראי שזה פשוט ייפול לך, זה לא יעבוד לך. ואני יכולה להגיד את זה לכל בחורה בת 15 היום. את יכולה ללכת על טרנדים ולעשות את ההחלקה ולשים את התוכם, וכאילו גם אם את לא מתחברת, או לשים את הג'ינס בגי שאת לא אוהבת, או את הסקיני שאת לא אוהבת, זה פשוט ייפול ממך מתישהו. באמת, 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 you do you, כאילו תהיו אותנטיים, בדיוק כמו שאתם, כי אין מה, תשימו מסכה, הם פשוט יקרסו עם הזמן, כאילו. וזה הכי נעים להיות אתה, ולהיות שלם עם הדברים שאתה אומר ועושה, כי זה מרגיע, את מבינה? מעבר לזה נכון, ואין עוד כמוך בעולם שזה נכון. כן. וכל הדבר הזה, זה נעים יותר. להיות אתה ב100% שלך, זה הכי נעים בעולם. כאילו, אין מאיפה להסתתר, אין ממי להסתתר, אתה יודע כבר להגן על עצמך בגלל הדברים שעברת, ואתה מי שאתה. אז כאילו, אין איזושהי מסכה שאתה צריך להחזיק ולהתאמץ זה נקי, כאילו, את מבינה מה אני אומרת? אני חושבת שזה מה שהייתי אומרת לרומי, כי רומי, כאילו, הקטנה, כשהייתי קטנה רציתי להיות דוגמנית ושחקנית. ועכשיו כבר לא? אז זהו. וזה הסתובב לי ככה. רציתי להיות דוגמנית ושחקנית, ואז אמרתי, לא משנה, לא בא לי, כל המשפחה שלי שחקנים, לא רוצה. רציתי להיות מקעקעת. ואז אחרי הקעקועים רציתי לאלף כלבים. ואז אחרי 1000 כלבים, שליחה. ואז במשלוחים אמרתי, אני אהיה נהגת משאית עד הפנסיה. מה אכפת לי להיות נהגת משאית? להביא רכבים מאילת. ומהמשלוחים התחלתי ליצור תוכן, וזה פגשתי בסיבוב. כמה שלא ניסיתי לברוח, בבומרנג, אבל זה חזר אליי. כאילו הייתי בשוק, היה קטע שגורי אלפי ליהק אותי לאחיות המוצלחות שלי, לעונה הרביעית, בהודו. וטסתי להודו עם כל הקאסט, וזה, וכיף, ובאמת, ואז אני עומדת בסט צילום, 6 בבוקר, מצלמות, סאונד, בלגן, ואני אומרת, איזה מפגרת את? כאילו עשית סיבוב של עשור, כדי להגיע בדיוק למקום שניסית לברוח ממנו. שזה הסט צילום הזה. יואו, איזה כיף, איזה קטע שאת אומרת את זה. זה קטע, כי אני גם רוצה להיות, את הדוגמנית, האמת שהדוגמנית פגש אותי תוך כדי השחקנית. כן, זה פוגש שם. שזה כאילו, כן, כזה, היה צריכה גם לעשות קמפיינים כזה, שהגיעו אותך בכל מיני כזה שיט כזה. וכאילו, תוך כדי המשחק, כאילו, היה לי פה מאוד קשה, כי יש פה הרבה סוכניות חרטה, ויש הרבה רוצים רק כסף בשביל אודישנים וזה וזה וזה. נכון. אמרתי כאילו, טוב, אני אעזוב את זה רגע בצד, פלן בי, אמרתי אולי אני איך ללמוד משהו וזה, אולי פה, אולי שם. קיצור, לא יודעת איך, הלכתי לעבוד, הייתי מנהלת בבגדים, והייתי בקניונים, והייתי במה לא, במחירות וזה. פתאום, ממשרד מחירות, עוד פעם מצאתי את עצמי, כאילו, לעשות סרטונים, לא יודעת למה. כאילו, אנשים אמרו לי, וואי, נותן מוטיבציה וזה, זה יופי, ביטחון וזה וזה וזה. ואז אמרתי, כאילו, בוא'נה, אני אוהבת מצלמה. אני עוד פעם, כאילו, חזרתי, כאילו, כמו שאמרת, למשחק. ואז פתאום, את רוצה אודישן לפה, ופתאום, ואני אמרתי, פאק, יואו, זה כאילו, חזר לי בסיבוב, אמרתי, אין מצב, זה שלי, אני רוצה את זה, אני אעזור לאנשים תוך כדי, כאילו, כמו שאמרת, ממש, זה גם לרפא אנשים, כאילו, אני גם עוזרת לאנשים עם הידע, עם הערך, עם הכל, עם הדוגמה, כאילו, לעבוד דוגמה לאחרים. כן. אבל גם את יודעת שאת רוצה לעשות משהו,
אל תוותרי על זה, כאילו, לכי על זה. בסוף, אם זה שלך, זה יחזור אלייך בסיבוב, ממש, זה באמת להיות אתה. בול. תהיה אתה ממה ששלך, וואי, זה קלישאה, אבל זה לא קלישאה, זה באמת, באמת נכון. כן. זה כאילו... רק כשאתה חווה את זה, אתה מבין מה זה אומר. רק כשאתה מגיע לגיל 24-25, אז אתה מבין אשכרה. אתה מגיע לבשלות הזאת. קלישאות האלה נכונות. מסתבר שכן. כן, כשאתה ב100% שלך, משהו שלך באמת יגיע עד אליך לפתח של הדלת. וואי, זה מטורף. איזה קטע. אני מקווה שעוד קלישאות יבואו לנו ככה בדרך. הלוואי, נגלה אותם. להגשים קלישאות זה מושלם. זה מרגיע. זה נותן מלא תקווה גם, שהדברים שאמרו לי אז הם נכונים. פתאום נכונים, כן. כן. ויש את הקלישאה הזאת, שתהיה גדול תבין, משהו כזה, נכון? שאומרים לך שאתה בן 5 כזה. תגדל תבין. תגדל תבין, כן. אנחנו באמת גדלנו והבנו. וואי, זה טוב. איזה נחמד. כפר עלייך, את אלופה. תודה רבה. שמחתי. היה לי מה זה כיף, אני מבחינתי עוד שעתיים כאילו בכיף. אני גם. לדבר וזה, זה היה וואו. בכיף. וואי, שמחתי, אני אוהבת לדבר. מאוד. זה כיף, זה יושב עלייך. תודה. גם שחקנית יושב עלייך. לכי תדעי. נעשה איזה הפקה ביחד יום אחד. לכי תדעי. היה לך שאלות גם מושלמות, נורא נהניתי לענות. כן, יואי, איזה כיף. תודה. You do you. You do you, and I do me. That's a wrap.